החסד משך אותו לחקירה לתוך עצמו. The path of inquiry into the self, אין שום דבר עם מנטרות, רבותיי. מנטרות, לרוב, זה, הם קוראים לזה lower grade seeker, למחפש שהוא יותר נמוך. כי במנטרות בעצם הוא לא נחשף, הוא נחשף לקצת ידע, הוא מקבל תרגול, עכשיו לך תחדד את התודעה, והוא בדיוושן. הוא בדיוושן, הוא בהתמסרות. גם לגורו שנתן לו את המנטרה, וגם עכשיו הוא כולו מסור למנטרה. המנטרה עושה זיכוך, והיא עובדת על כל מיני רבדים. רק אנחנו לא מדברים פה על זה. ועוד פעם אני מעוניין להצביע שאם בחקירה לתוך עצמך אתה לא חווה עומק, אז בעצם אתה איפשהו בתודעה נתקעת. ואז אתה בעצם נמצא רק באיזה תרגול, שהתרגול לרוב נהפך להיות מכני. אין חיות, אין עומק. למה אתה מתכוון עומק? עומק זה כשאת באה הנה ויש לך אהה ואהה ועוד ראייה ועוד ראייה ועוד ראייה. מה זה? מעורר. מה זה? התרחבה. התעצמות. כן, משהו קורה. רק אם תשבי במדיטציה, וזה אותה מחשבות יופיעו, ואת תהיי בתגובתיות, ולא יהיו לך את האהה והתובנות, והראייה, וההבנה שהיא, בעברית זה נקרא, פעם זה ככה, נקרא בינה. הבינה מתעוררת, כן? חוכמה פנימית מתעוררת. אז כשאין חוכמה פנימית, מה קורה? התודעה נשארת בנקודת מוצא שהיא נמצאת. עכשיו, עד שעוד פעם תהיה לה איזה בינה או תובנה, ואז היא עוד תובנה. כי התובנות האלה קורה לתודעה שני דברים. אחד, העמקה. שני, פחות הזדהות והתרה. אני יכולה מאוד בקלות להגיד לעצמי את לא המחשבה ולא להיות מזוהה עם המחשבה, זה אני יכולה. זה כבר בא די מהר. אבל הייתה לי עוד איזו חוויה שהיא, אני לא יודעת, איזה סרט. רגע, רגע, לא נזוז. אז בריכוז השאלה הייתה, האם אני נשאר עם משפט אחד? אוקיי. ואם זה משפט אחד, האם זה נהפך להיות מנטרה? מכיוון שאין לי מושג באמת לעומק מה זה מנטרה, אני לא תרגלתי חוץ מזמן מאוד קצר, כי כמה אנשים סביבי קיבלו מנטרה מאדם שהייתי סביבו. רק הוא אמר לי, אין מי שבחקירה לתוך עצמו, מנטרה זה רק כריפוי פיזי, משהו שיש איזה בלוק מנטלי שמנסים להעביר את זה, ואז כל מנטרה יש לה תדר וויברציה מסוימת שהיא עובדת על רבדים אנרגטיים מסוימים, שמי שהעמיק לתוך זה, זה התגלה בתוכו או זה עבר מדור לדור. אנחנו לא מתעסקים עם זה, בסדר? פה זה רק ריכוז של התודעה, ומכיוון שהמחשבה הראשונה שמופיעה זה אני, והיא האחרונה מתמזגת למי שאני, אז אני רוצה בתוך הריכוז שהמחשבה אני תהיה שם. אני, ואז נצמיד לה עוד כמה הגדרות בשביל שהתודעה תוכל להיחס במשפט הזה. כי אם תתרכזו רק על המחשבה אני, אולי אתם תוכלו להתרכז על זה כמה רגעים ואז המחשבה תנדוד. ואם אתם תתרכזו על משפט שהוא יותר ארוך, יש לה יותר חומר להיאחז בו, אז יהיה לה יותר קל להתחיל לבנות מיקוד בתוכה. כן? שזה מאוד חשוב. למה? כי כשהתודעה ממוקדת, זה בעצם התודעה הגבוהה בתוכנו. היא זאת שעושה. כן?
התודעה הגבוהה היא זאת שעושה את ההבדלה, היא זאת ששואלת את השאלות, וזאת שבעצם מרכזת את התודעה פנימה חזרה לתוך מי שאני. אז אנחנו מוסיפים אני, עדות תאורה שלא משתנה, או הוויה מעבר לכל מחשבה. עכשיו אני נאחז בזה. באיזה שלב, כשהמיקוד נהיה יותר אינטנסיבי, או התודעה מתמקדת, האקסטרות שאוספו ינשרו. היא תתמקד רק על האני. ובגלל שהמחשבה אני היא הגשר, היא הנקודת חיבור בין מי שאני לגוף או לעולם, היא תתמזג יותר מהר לתחושת האני שזה מי שאני. עכשיו, בהתחלה, כשאין מספיק התבססות בחוויה של עצמי, ברגע שהמחשבה חוזרת, אני הוויה תאורה שלא משתנה, הרי זאת האמת, לא במחשבה, זאת האמת בחוויה. המחשבה הרי תיאטאה את עצמה, והיא על ידי חזרתיות, היא למדה להאמין שאני גוף פיזי, עם ידיים ורגליים, זכר, נקבה, ועם כל התארים האחרים שאחרי זה היא מלבישה, נכון? אז עכשיו זה מתחיל להסיר את הבורות שלה, את השכחה. היא שכחה מי אני, אז ברגע שהיא חוזרת על זה, היא נצמדת לזה. ברגע שהמשפט הזה נעלם, אני חווה שזה אני באמת. ואז החוויה והמשפט בעצם נהפכים להיות זהים, למרות שהמשפט הוא תמיד יישאר המשפט, והחוויה היא בפני עצמה. מתמזגים, כאילו. כן. מה שזה עושה זה בונה נחרצות לתודעה. בלי נחרצות היא לא יכולה לחזור להתמזג לתוך העצמי. אין. היא בלי נחרצות, יהיו יותר פיתויים מתוך רגלים שימשכו אותה לתוך החלום חזרה, רבותיי. יהיו הרבה יותר פיתויים שימשכו אותה. ינצנצו לה, והיא מתוך רגל תאמין, הנה, האמת נמצאת שם, ואם אני אשיג את מה שאני רוצה, אני אהיה יותר מאושרת, והיא תצא החוצה, כי היא עדיין מזוהה בתור אובייקט. אז נחזור לשאלה, אם הריכוז הוא על משפט אחד, זה מעולה. אם התודעה היא קפצנית בהתחלה, תנו לה לקפוץ ממשפט למשפט למשפט למשפט. ואז אני אסביר מה קורה בתוכו, כי בתוכי יצא לי להתרכז כמה שנים על משפט אחד, ושיחקתי בתוכי עם כמה משפטים. ראיתי את המנגנון מה קורה בתוכי, בסדר? כשמתרכזים על משפט אחד, אחרי כמה זמן, התודעה תופסת גל על המשפט, וחלק אחר ממנה מתחיל לברוח. או מתגנבות עוד מחשבות, זה אומר אין מספיק נוכחות להישאר ממוקד על המשפט. מכיוון שזהיתי שזה היא בעצם, היא אמרה, היא כמו, הכנסתי אותה לתלם, רק היא התחילה לתעתע אותי. היא זזה. אז משפט אחד, ואז הכנסתי משפט שדרש ממני להיות לגמרי מרוכז בשביל לחזור עליו. נכון? כי אם אני לא אהיה לגמרי מרוכז, אין מספיק נוכחות. רק אם נדרש ממני להתרכז באופן מלא, כל הנוכחות של עצמי מתמקדת על זה. מכיוון שאני נוכחות שהיא לא משתנה, אותה נוכחות של עצמי פשוט הצטמצמה למחשבה, כי עדיין יש הזדהות שגויה שאני ישות נפרדת. בסדר? עכשיו, אז אם התודעה היא קופצנית, תנו לה לקפוץ ממשפט למשפט למשפט, ושהיא לגמרי נוכחת, זה אומר אין עוד מחשבות שנכנסות. למה? כי אם היא מתרכזת ואין עוד מחשבות שנכנסות, ברגע של לרגע עוצרים, אם אין תנועה חדשה של מחשבה שמופיעה, מי מתגלה? אם התודעה ממוקדת,
גם העצמי מתחיל לזהור דרך. למה? כי אם אני אשים פה נקודה על הקיר, הלבן הוא יהיה הדבר המהותי, אם לא כל המיקוד שלי על הנקודה. נכון? רק אם אני אתחיל לקשקש מלא מילים על הקיר, מי שיכנס יתחיל לקרוא את כל המילים על הקיר, הוא לא ישים לב בכלל לרקע הלבן. כשהתודעה מתרכזת וההצבעה, הנקודה הזאת היא המשפט שמצביע שאתה מעבר לנקודה, נכון? אז מה קורה? זה כמו התשומת לב משתנה לעצמך או חוזרת לעצמך, היא מתהפכת. זה בלתי ניתן להסביר מה זה ההתהפכות הזאת, כי זה לא מנטלי, בסדר? זה חסד, אנחנו לא מבינים איך זה קורה, רק זה קורה. זה כמו המודעות או ההוויה מתעוררת לעצמה. לא ברור, מיסטורי. כן? היא תמיד קיימת, רק היא מחוסה עם האינטלקט שלנו. כן. רק מה, היא לעולם לא באמת מחוסה, כי אתה לפני הכיסוי, נכון? כן, רק אני מצמד לרעיונות שלי, מתוך בור. כן, אז זה נראה כאילו זה כוסה, כי אני מחפש את עצמי מפה הלאה, ואני פה. אז מה שקורה, כשאני רגיל להיות מפה הלאה, יש לי לחזור כל פה עינה חזרה, נכון? ואז אני נעלם. רק אם אני חווה ומכיר בעצמי כשאני פה, אז הכיסויים לא משחקים יותר. רק מכיוון שאנחנו מול התניות נפגשים, ההתניות קורות כל כך מהר, כי כשהמחשבה אני מופיע, ישר זה אני גוף בתוך העולם, כן? אז עכשיו יש עוד פעם את התנועה להחזיר חזרה. ודרך התנועה חזרה יש לעבור דרך כיסויים. והם חמישה כיסויים. כן? חלקכם שמעתם, חלקכם לא יודעים. חמישה כיסויים, זה הכיסוי הראשון, זה הגוף הפיזי. הכיסוי השני זה האנרגיה, פרנה. הכיסוי, כשיש אנרגיה חזקה מדי, התשומת לב הולכת אליה, היא יותר גשמית. זה יוצר כיסוי. כן? לכן אפילו גם תחושה שתקוטלה כעצבנות, ככעס, שמתבטאת סך הכל כאנרגיה חזקה בגוף, היא יוצרת כיסוי. כן? גוף כיסוי ראשון, פרנה, צ'י, אנרגיה, כיסוי שני, אגו, כיסוי שלישי, אינטלקט, ידע, או החלק שעושה הבדלה, כיסוי רביעי, ובליס, שזה עושר שהוא נחות כתוצאה ממשהו חיצוני, הוא החמישי, ומי שאתה מעבר לחמשת הכיסויים. רק החמשת הכיסויים לא פועלים רק בפני עצמם, הם פועלים עם גוף גשמי, סיבתי, סליחה, גוף גשמי, גוף מופשט וגוף סיבתי, כן? וזה מעורב עם שלושת המצבים של עירות, חלום ושינה עמוקה. אנחנו יכולים לפרק את זה, בנונדול הוא ממש פותח את זה, גם בוויבקה הוא פותח את זה, שנוכל לראות בעצם איך ההזדהות שנראית כל כך אמיתית, למה היא נוצרה ככה? כי היא נוצרה מקומבינציות מסוימות של מרכיבים, זה כמו לקחנו הרבה מרכיבים של אוכל, יצרנו אותם, והם נוצרו בכזו צורה שהם נראים אחידים ומאוחדים כאחד. הדרך של ההבדלה היא מפרידה את זה, מפרידה את זה, מפרידה את זה, אז אפשר פתאום לראות את שלא כל החומרים הם אחד, הם בפני עצמם, וכשמפרידים אותם אין יותר את האחד. והאחד שאני מדבר עליו זה אשליה שאני ישות נפרדת, כן? כן? ובגלל שאנחנו מדברים על כוח שהוא מתעתע, הוא אשליה מלכתחילה,
זה אומר, אנחנו לא מכיר, אין לנו בהתחלה את המיומנות לעבוד עם משהו שהוא אשלייתי ומופשט, כי אנחנו רגילים להאמין שהאובייקטים הם אמיתיים, ואנחנו רגילים לעבוד עם אובייקטים מוחשיים, לא מופשטים. רוב המקצועות שאנחנו עושים, רוב הדברים, הם אובייקטים של העולם. הילד לומד להתעסק מקטן, כל התשומת לב החוצה, הוא עכשיו לומד את המכניות של הגוף, ואחרי זה הוא לומד חפצים ושמות שלהם, ואיך להפעיל אותם, ומה לעשות איתם, ובעצם החוצה, אובייקטים. פתאום, כל מה שאנחנו מדברים עליו, אין לזה בכלל קשר לאובייקטים. הכל זה מופשט. הכל זה משהו שאנחנו לא רואים דרך חמשת החושים. רק ההזדהות השגויה יושבת שם, לא בחמשת החושים ולא באובייקטים של העולם. אז נחזור לריכוז. כשהריכוז, אם קופצים, זה בסדר. רק גם באיזה שלב הקפיצות האלה כבר ייעלמו ותהיה ריכוז אחיד על משפט אחד. התודעה תבחר לה בעצם אולי את המשפט שלה. כן. שאליו היא מתחברת. הרי זה לא באמת משנה, נכון. כל עוד יש אני. אצל כל אחד זה גם אחר. וכל עוד זה לא אפשר לדמיין את זה, וזה מצביע על זה שזה לא משתנה, או מעבר לכל מחשבה. ואז בעצם כל אחד בתוכו, הבינה, החוכמה בתוכו, היא זאת שמנחה אותו. במקום מישהו אחר חיצוני מנחה אותך. יש עוד דבר, חקירה לתוך עצמך, אי אפשר ללמד מכנית את זה. למה? כל רגע זה בפעם הראשונה, נדרשת נוכחות. הרי כל מה שהתודעה תלמד ברגע שהיא לומדת, היא בעצם יכולה להכניס את זה לאוטומט, ואז היא יכולה, התשומת לב שלה יכולה לנוע למשהו אחר. נכון? נהיגה, רכיבה על אופניים, אומנים מנגנים פסנתר, ריקוד, קוק. בעצם יש לה את היכולת הזאת, זה אומר, זה לא יכול לעבוד פה. זה לא יכול להיות מכני, זה לא יכול להיות אוטומטי. זה דורש נוכחות מלאה. כן? אז זה אומר, פה יהיה לכל אחד, יהיה נדרשת שהבינה והחוכמה תתעורר בתוכו. איך היא מתעוררת? ידע. בגלל שידע, ידע הוא בעצם חוכמה שהתודעה שאבה מהמקור בשביל ליצור את כל האשליה. כן? היא יצרה את כל האשליה הזאת עם ידע שהיא שאבה. אז לכל אורך הדרך כשהיא יצרה, היא סימנה לה סימני דרך. בשביל שאם זה לא הדרך, יהיה לה את היכולת לחזור חזרה. כי היא לא ידעה אם זה הדרך. כי ברגע שהיא בעצם שכחה מי אני, היא מפחדת. ואז היא מתחילה ליצור. רק אין לה ודאות שהיא תגלה את מי שאני ביצירה שלה. היא לא יודעת בוודאות, זה לא ידוע לה. כלומר, אם נסתכל על התודעה, בגלל שהיא פחדנית מטבעה, אם אני הולך להיכנס לתוך איזה ג'ונגל, ואני לא בטוח שהג'ונגל הזה יוביל אותי לאן שאני רוצה, אני אסמן לי טוב טוב את הדרך כשאני נכנס, שבמידה ואני לא יוכל למצוא את מה שרציתי, אני אדע לצאת חזרה, נכון? אתם חושבים שהתודעה לא עשתה את אותו דבר? אותיים. מהרגע שהיא יצא. מהרגע שהיא... אותה היא יצא. אנחנו לא יודעים. כי... דובר על... תראה, מהרגע שהמחשבה מופיעה, הזמן מתחיל. אז היא יצרה את הזמן. אז זה יכול להיות מיליון, שניים, חמישים, ביליון. מה...
זה זמן, זה מחשבה, נכון? אז אנחנו לא יודעים. אז שהופיעה המחשבה. מהרגע שהמחשבה הופיעה והייתה שכחה של מי שאני, הדבר הבא, שכחה, פחד, תנועה, יצירה. בגלל שהיא שכחה מי אני והיא מפחדת, היא מחפשת את אותי, נכון? אז בגלל שיש לה את היכולת ליצור כל מה שהיא רוצה, היא מתחילה ליצור, רק היא לא יכולה ליצור את מי שאני, את המקור. אז היא יוצרת, מחפשת את עצמי, לא מוצאת, ואז היא ממשיכה ליצור. לכן היא לעולם לא תעצור עם היצירה שלה. כל עוד היא לא תפנה, לא יתעורר בה הכמיהה לחזור חזרה ולנוח בתוך עצמי. אני תכף אפתח כמה דברים, איך אתם תראו שזה אוניברסלי גם בתוככם וגם אם אתם סביב אנשים אתם תזהו שזה עובד אותו דבר. Okay? אז זה אומר, הידע שנמצא בתוך כל אחד הוא כבר נמצא. הידע הזה עוזר לה ומעורר אותה איך לחזור חזרה. עכשיו בואו תראו מה החוויה של כולנו. נמצאים בעולם ופתאום יש לכם כמיהה לאיזה משהו, אתם אפילו לא יודעים מה זה, היא מתעוררת. כשאתם נפגשים עם ידע שמצביע על מי שאתם, מה קורה לכם? יותר הזכרות או פחות הזכרות? מאור שיותר. יותר הזכרות. איפה, במה אתם נזכרים? אתם לומדים משהו מהבית ספר? לא. זה משהו שכבר קיים. נכון, זה משהו שאתם יודעים כבר בתוככם. אתם יודעים את זה בתוככם, פשוט הייתה שכחה, אז זה מכוסה. וככל ששומעים את זה יותר ויותר ויותר, השכחה הזאת מוסרת. ככל שמעמיקים לתוך זה ביניכם לבין עצמכם, הספק מוסר. ככל שהתודעה יותר חדה, היא יכולה לחדור דרך ההזדהות השגויה ולהתיר אותה. מה זה אומר חדה? יותר חדה יש יותר נוכחות שבאה עם החדות איתה, נכון? למה? כשהיא חדה, מה זוהר יותר? האור. האור הזה חודר לכל פינה בתודעה ומאיר את החושך שם. ברגע שהוא מאיר את החושך, המחשבות לא נראות אמיתיות. ככה זה עובד. נראה גם כאילו, האור הזה הוא מקור האינטליגנציה בעצם. המחשבה עצמה, לפעמים כאילו, חוויה שאני מתחיל להירדם, אז אני חושב נורמלי, פתאום אני תופס את עצמי שאני מתחיל לחשוב מובן. רק בגלל שהעירות